Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. ביצוע העבירה ולא לאזרחותו של הקורבן. מן הראוי לציין כי בכמה משפטים אלה גבר העיקרון של הסמכות הפסיבית על העיקרון הטריטוריאלי, אף כשמקום העבירה היה בארץ בת ברית, צרפת, נורווגיה, הולנד, בלגיה, סין. ועתה כמה דוגמאות ברורות של סמכות שיפוטית אוניברסלית שנתנו להם בתי דין בריטים או אמריקאים. מר האוזנר, האם נחוץ לקרוא את כל זה? אדוני מגיש לנו את הספר, שאני רואה שיש לו 702 עמודים לפי. מה? בבקשה. בית דין צבאי בריטי בשבתו באלמלו, הולנד, הרשיע גרמנים על 2 פשעי מלחמה שבוצעו בהולנד. האחד נגד שבוי מלחמה בריטי והשני נגד אזרח הולנדי. אחד הנאשמים הורשע על הפשע האחרון בלבד. בעניין שנידון על ידי בית דין צבאי בהמבורג, היה הפשע במעשה של שותפות לעבירה. אם כי מקום השותפות לעבירה נמצא בהמבורג, הרי מקום העבירה העיקרית, אשר לא נידונה כלל במשפט, היה בפולין. הקורבנות היו אזרחי ארצות בנות. witnesses and evidence be the most convenient locus in which to try a war crime, there is no reason why that state should not perform that function. ומדינת ישראל, כבוד השופטים, מבחינת שואת העם היהודי, מבחינת קיום העדים, עדים אודים מוצלים מאש, מבחינת מכונים של מחקר, מקור חומר, הימצאו של מוסד ממלכתי כיד ושם האוסף את החומר ההיסטורי, הימצאם של מוסדות מחקר אחרים לחקר השואה, הוא המקום המתאים גם לפי עיקרון זה לשפוט אדם הנאשם בעבירה כזאת. בספר שיצא בהוצאת האוניברסיטה של קליפורניה
הוועדה הסכימה, נמנתה וגמרה על נוסח זה. תגישו את זה ביחד אחר כך. אומרים לנו, תעמידו את אדולף אייכמן בפני בית משפט בינלאומי. איזה בית משפט בינלאומי? בית המשפט הבינלאומי בהאג עוסק בסכסוכים בין מדינה למדינה. אין לו סמכות עונשין נגד יחידים. בית המשפט הצבאי הבינלאומי שישב בנירנברג גמר מלאכתו ואינו קיים עוד. אני לא הבנתי את הטענה כך שיש איזה בית משפט בינלאומי קיים שהיה יכול לדון. אני אגיע מיד גם לטענה אחרת. כן. גם בית המשפט אשר ישב בטוקיו ודן פושעי מלחמה אינו קיים עוד. אז מה צריכה מדינת ישראל לעשות? לבקש את האומות המאוחדות להקים בית משפט? כבר בטוקיו, שעה שהיו עוד דמדומי ירח הדבש בין המעצמות בעולם, כבר נתגלעו קשיים לא מרובים, שעה שישב אותו בית משפט לדון את פושעי המלחמה. האם מישהו מעלה על הדעת שזהו פתרון מעשי? שיש אפשרות היום, ללא קומפליקציות של המלחמה הקרה ושאר הסיבוכים הבינלאומיים, להקים בית משפט בינלאומי? למי נמסור את אדולף אייכמן? לפולנים? להונגרים? לצ'כים? נכון, הוא פשע גם נגדם. אבל פשעו הראשון והיחידי, החזק והברור, היה נגד העם היהודי. מדינת ישראל רצתה בהקמת בית משפט פלילי בינלאומי. עשינו מאמצים רבים בהופעותינו באומות המאוחדות. בשנת 51 ו-53, כדי שיוקם בית משפט כזה, כמדינה קטנה יש לנו עניין שיהיה מוסד פלילי עליון שיגן על החלש. אני אגיש לבית המשפט את דוחות הוועדה, Committee on International Criminal Jurisdiction, את הצעות ממשלת ישראל בעניין זה, של מי הוועדה הזו? של האומות המאוחדות, אדוני. ליד איזה גוף של האומות המאוחדות? של ה-General Assembly. ואולי מותר לי להזכיר כאן כי חברי להופעה בתביעה הכללית דוקטור רובינסון היה אחד הפעילים ביותר באותה ועדה כדי שאומנם יקום בית משפט בינלאומי פלילי. אבל הוא לא קם מפני שהמעצמות הגדולות לא רצו בו. ואין היום ערכאה פלילית בינלאומית. לפיכך יכולה היום לשפוט את אדולף אייכמן רק אחת המדינות לפי החוק הלאומי שלה,
עוד בעניין זה שאדוני הזכיר עכשיו, מה היה סוף הדיונים? או זה הגיע בכלל לסוף? יש דין וחשבון ויש המלצות, והעניין לא מצא תיקונו עד היום הזה. זה עומד על סדר היום של זה העצרת עומד על הכללית? סדר היום של עצרת האומות המאוחדות. Darf ich darum bitten, dass von den beiden Berichten Kommission Menschenrechte und zum Strafrechtsausschuss auch ein Exemplar bekomme, wenn es Hi. den Bericht überreicht wird. היותר לי לבקש כי משני הדינים והחשבונות אודות זכויות האדם ואודות סמכות השיפוט העונשית אקבל טופס. אני מקווה, כבוד השופטים, שיעלה בידי להשיג ממשרד החוץ טופס נוסף, ואני אמסור לדוקטור סרבציוס טופס כזה. כפי שיווכח בית המשפט מעיון בכתב האישום, מואשם אדולף אייכמן בראש ובראשונה בפשעים נגד העם היהודי. העם היהודי אינו יושב בישראל בלבד. קיימים קיבוצים יהודיים מחוץ למדינה הזאת, גדולים וקטנים, החוסים בצל חוקיהם של מדינות אחרות. אולם המדינה היחידה בעולם שהיא מדינה יהודית, כפי שהיא הכריזה על עצמה בהכרזת העצמאות, כפי שהיא הוכרה על ידי החלטות האומות המאוחדות, ושיש לה מוסדות ריבוניים יהודים, היא מדינת ישראל. זכותו של העם היהודי לתקומה לאומית בארצו הוכרזה עוד בקונגרס הציוני הראשון ב-1897. בשנת 1917 ניתנה הצהרת בלפור שחייבה הקמת בית לאומי יהודי, והמנדט אשר ניתן לבריטניה הגדולה על הארץ כלל אותה הצהרה, והוכר הקשר ההיסטורי בין העם היהודי לבין ארץ ישראל על פי משפט העמים. הבית הלאומי שהוקם כאן בתקופת השלטון הבריטי למען יהודים הוקם. גם למען המיליונים שאינם עוד. ואם מדינה כלשהי מרגישה על גופה ובשרה את תוצאות הפשעים האלה, מדינת ישראל עומדת בראשן. שם היה כוח האדם
האמונה וההשראה למדינת היהודים. היא הייתה קיימת כמדינה בדרך לא רק פה, היא הייתה קיימת גם שם, בכל הארצות אשר השואה עברה עליהן. והיהודים שם חיכו למדינתם. בשנת 1936 הוקמה those parts of the world which tend to grind down the Jewish community, make it the flotsam and jetsam of the world, grind it into economic dust, so to speak. Though it is generally known that the position of the Jewish people is not a very happy one, I think it is too little appreciated what its misery is, and that is why I have permitted myself to dwell on it at some length. After all, it affects the fate of 6 million people. אלה הם 6 המיליונים שהיו קיימים בשעה שוויצמן דיבר, ושלמענם הוא ביקש את מדינת היהודים. הם אינם עוד. מי עוד כמונו מבחינת תחושת תוצאות השואה חש את הריקנות האיומה הזאת שנסתררה בחווייתו של העם היהודי. מי עוד כמונו יש לו סמכות לשפוט עקב אותן תוצאות. היישוב היהודי בארץ גם בתקופה הטרום-מדינית היה היחידי אשר יכול היה עקב התפתחותו הלאומית gone French Indochina. The locus delicti commissii was French territory. The victims were United States nationals. ובכן, בדין צבאי בריטי בסינגפור דן פושע מלחמה יפני על עבירות שביצע על טריטוריה צרפתית נגד נתינים אמריקנים. ומה מקור סמכותו של בית הדין הצבאי הבריטי? זה נמצא בעמוד 53 בהדמר טרייל. The United States did have a direct interest in punishing the perpetrators of the offense inasmuch as the victims were nationals of allies engaged in a common struggle against a common enemy. כבוד השופטים, אם בריטים או אמריקאים יכלו לשפוט פשעים שלא בוצעו על אדמתם, שלא נתיניהם נפגעו בהם, שלא היה להם כל עניין בהם, אלא מפני שהנפגעים היו בני בריתם, על אחת כמה וכמה זכותו של בית דין ישראלי
לשפוט את מי שמואשם בכוונה להשמיד את העם היהודי. העם היהודי בשבילנו איננו רק אלי שהיום הוא בן ברית ומחר ייתכן ואינו עוד חבר לברית צבאית או פוליטית. שהיום הוא שותף למלחמה ומחר אולי הוא כבר אויב. אם הם יכלו ליטול לעצמם זכות שיפוט מפני שהנפגעים היו allies, בני ברית, זכותנו המוסרית והחוקית לשפוט את מי שניסה להשמיד את העם היהודי, עצם מעצמנו ובשר מבשרנו, היא בלתי מעורערת. מר האוזנר, אולי זה המקום להזכיר את הפרטים בנוגע לאזרחים פולניים, צ'כיים ואומות אחרות שהם גם כן קורבנות לפי כתב האישום, שהם בגדר בנות ברית. כבוד השופט, אנחנו האשמנו את אדולף אייכמן באותן העבירות הידועות לנו. והואיל ופשע נגד האנושות לפי השקפתנו הוא אקס-טריטוריאלי, מותר לשפוט אותו בארץ על פשעים נגד פולנים וסלובנים וצוענים, כפי שמותר היה לבית דין פולני או צ'כי או הונגרי לשפוט על פשעים שבוצעו נגד בני עמם ונגד בני עמים אחרים. כאשר בדין הפולני דן את רודולף הס, מפקד מחנה אושוויץ, הוא דן אדם אשר ביצע פשעים אומנם על אדמתה של פולין, אבל נגד נתינים של תריסר ארצו. יתרה מזו, כבוד השופטים, אם אנו לא נשפוט אותו, אם בית הדין יקבל את טענתו של הסנגור, ייתכן שלא ישפוט אותו עוד כל בית דין אחר, והפשעים ללא תקדים שהוא מואשם בהם ייתכן ויעברו לו בלי דין. אמרתי כבר, אין כיום מדינה התובעת הסגרתו של אדולף אייכמן. אין מי שתובע לעצמו זכות שיפוט עליו. אם בית משפט זה יפרוק מעליו את הסמכות הקנויה לו, צריך יהיה לשחררו. אם יחזור לארגנטינה ממנה הובא הנה, אני יודע אם יכול לחזור לארגנטינה, הוא בעילום שם הלא. אני מגיע לזה, אדוני. ארגנטינה תבעה אותו בשלב מסוים של הדין ודברים בינינו לבין ממשלת ארגנטינה. אילו היינו מחזירים את אדולף אייכמן לארגנטינה, יכול היה ריקרדו קלמנס לצאת ממחבואו, אילו חשש רק להסגרה ולא לכל פגיעה אחרת בו, משום שלפי החוק הארגנטיני, כפי שהראה לכם מיד, הוא היה מחוסן בפני הסגרה לכל מדינה שהיא.
פרט לעניינים שמכוסים על ידי חוזה הסגרה. פסק בית משפט ארגנטיני כי הוא לא יסגיר פושע מלחמה אחרי שעברה תקופת ההתיישנות החוקית של 15 שנה החלה על פשעים לפי החוק הארגנטיני. בעניין שנתברר בבואנוס איירס ב-18 ליולי 1960 בבקשתה של ממשלת צ'כוסלובקיה להסגרתו של דורצ'נסקי, סירב בית המשפט הארגנטיני להיענות לבקשה, וכך הוא אומר: יש להחליט בנידון מהו החוק החל וכתוצאה מהי תקופת ההתיישנות. חוק ההסגרה מספר 1612 בסעיף קטן 5 של סעיף This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt is over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page-1 story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. זה חתמת אתה. Nein, das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. אתה Obersturmbannführer, או אתה כתבנית. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.